לחלק 2 של חמודוני. והנה מתעורר. בוא תצא. בוא נסרק אותך. איזה מעולה. טוב, בוא נביא לך קצת אוכל. יאללה. תאכל חמודוני. כל הכבוד. טוב, בוא נעבור לדבר הבא. אני אשחק איתך. יאללה. אולי נשחק מחבואים? יאללה, אני אספרת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. משעמם בלפניי די הוא העומד. איפה אתה חמודוני? איפה הוא? ואתם יודעים? שלום לך חמוד קטני. יאללה, בוא תישן. כי הזמן השינה שלך. בוא נלטף אותך. תירגע. טוב, לילה טוב חמודוני, תישן. לא נפריע לך. שימו לייק אם אתם רוצים חלק 2, כאילו חלק 3.